בוקר טוב, היום יום חמישי, 29 בינואר 26, י"א בשבט, תשפ"ו. בביתו של אלי שחף בכפר יונה. אלי שירת במלחמת יום כיפור במפקדת קצחר. אלי, ספר את הסיפור שלך, אבל תתחיל מבית ההורים, מקור הכוח והחוכמה שלך. אוקיי, בוקר טוב. שמי אליהו שחף, במקור שקופה, שם המשפחה הקודם, זה היה השם של הסבתא. ההורים עלו בתחילת שנות ה-50 מאיראן, מפרס, כשהייתה אחות תינוקת. הילדה הראשונה הם עלו איתה, אחרי שנה נולדה עוד אחות אחת, ואני היה השלישי במשפחה, הבן הראשון. נולדתי ביולי 52, במעברה שבעצם זה היה פחון, צריף. אחרי שההורים הגיעו לארץ, אחרי חבלי קליטה של כמה חודשים, העלו אותם על מסעית, זרקו אותם, ממש כמו שאבא שלי סיפר, זרקו אותם על איזו גבעה בצפון הנגב, אמרו להם, פה אתם תגורו, פה אתם תקימו מושב. מה זה מושב? מה זה חקלאות? אין להם שום רקע, שום דבר בחקלאות. ההורים היו סוחרים, כל המשפחה היו סוחרים באיראן, ונתנו להם חלקת אדמה, הקימו שם צריף, ובצריף הזה אני נולדתי בשנת 52, כשבהמשך, תוך כדי ההקמה של המושב עצמו, הבתים, בתי בלוק ורחובות וזה, זה שרשרת מושבים שנקראה שרשרת א', שרשרת ב', שרשרת ג', שרשרת ד'. זה המושבים הראשונים שהוקמו אחרי מלחמת העצמאות, חוץ מהקיבוצים שהיו בצפון הנגב. המושב שלנו נקרא שרשרת ב', אנחנו היינו הבית השני בתחילת המושב. ההורים שאין להם שום מושג בחקלאות קיבלו מדריך חקלאי, מושבניק משדה יעקב, בעמק, שהוא ממש גר במושב, בסופי שבוע היה נוסע הביתה, הוא הדריך אותם מאלף עד תף, ממש מה לעשות, איך לגדל, מה לגדל. בהתחלה היה לנו גם עדר כבשים, היה לנו לולים, וחלקה אחת, חלקה א' קראו לזה, ששם גילו דברים מלפונים, קצת פלפלים, עגבניות. ואחר כך קיבלנו, במשך השנים קיבלנו גם את חלקה ב', ואבא שלי מזכיר לי, כל פעם בחלקה ב' הייתה ערימה של אבנים, הוא אומר לי, פה עמד הצריף, פה נולדת. זה צירוף מקרים שהחלקה ב' שלנו בעצם הייתה הצריף המקורי. למדנו בית ספר יסודי, בהתחלה עוד לא היה בית ספר, אז למדנו באחד המושבים, בבית האחרון של המושב שלא היה מאוכלס, כיתה א', הקימו את המרכז. בין המושבים, בדרך כלל זה קרה בכמה אזורים, כמו התענכים, חבל לכיש, מספר מושבים, ובאמצע היה המרכז, שזה היה המרפאה, היה בית כנסת, והקימו גם בית ספר. שם למדתי עד כיתה ח', ומשם נרשמתי לישיבת בני עקיבא בכפר הרועה. זו הייתה ישיבה תיכונית וישיבה חקלאית. עכשיו, בגלל שאני בא ממקור של חקלאות, אז נרשמתי לישיבה חקלאית. למדנו שם חקלאות, היה לנו גם רפת, היה לנו מחברת דבורים, היה לנו לולים. את כל המקצועות החקלאות למדנו שם. והייתי אמור להתגייס בשנת 70, התהפכתי עם טרקטור במושב, ואז דחו לי את הגיוס לנובמבר 70. רגע, אני פה חייב לעצור אותך, כי זה, הסיפור הזה של העלייה, הוא מעניין אותי באופן אישי. כן. אז דבר שאתה מספר קודם על ההורים באיראן, היום בכלל איראן בחדשות. כן, כן. אז ההורים באיראן, אחרי מלחמת העצמאות, אחרי הכרזת המדינה, גרו בצפון איראן, קיבלו פתאום הודעה שיש אפשרות לעלות לארץ ישראל. אמרו להם, תארזו כל מה שאתם יכולים ותתארגנו. הם הלכו 3 ימים ברגל, עם כל אחד עם החבילה שלו על הגב, השאירו המון רכוש, לקחו איתם רק כמה דברים בתוך סדין. אבא שלי אומר, ארזנו בתוך סדין, שמנו את זה על הכתפיים,
הלכנו 3 ימים ברגל עד נקודה מסוימת שפגשנו שם חבר'ה מהסוכנות, שלקחו אותנו עם משאיות לשדה התעופה, ומשם המראנו שדה התעופה של טהרן? לא, באחד הערים הקטנות, לא מטהרן עצמה, לא הגיעו לטהרן. הסיבה שהם עלו לארץ בצורה כזאת היא חינוך ציוני או סיבות דתיות? לא, ציוני, חינוך ציוני. הייתה פעילות ציונית? הייתה פעילות, כן, הייתה פעילות, וגם מבחינה דתית היו קהילות שהתפללו ביחד וחגגו חגים ביחד, שמרו על החגים, ואפילו ביקרו בקבר מרדכי בשושן, מה שקראו לזה שושן הבירה, ביקרו שם, וזה היה בשבילם חיבור בעצם להיסטוריה של העם היהודי. אז הם החליטו ככה לעזוב את הכל? לעזוב את הכל, לעלות לארץ. היו איזה אירועים אנטי-יהודיים, אנטישמיים? לא, לא, ממש. בתקופה ההיא לא היה שום דבר, ההפך. הגויים שגרו לידם לא הבינו מה קרה פתאום, שהם אורזים ועוזבים. לא הבינו, ואז רק קלטו שבעצם הם עולים לארץ. בתור עולים חדשים היה קשה מאוד, גם מבחינה כלכלית, כי באו לעסוק בעצם במושב בחקלאות שלא הבינו בכלל מה זה חקלאות. מה ההורים עשו שם? היו סוחרים. סוחרים. כן, סוחרים. היו עוברים מכפר לכפר עם בגדים, שטיחים, כל מיני דברים ארוזים, באים, פותחים את הפקלאות, מוכרים מה שמוכרים וחוזרים הבית. עכשיו, אתה נולדת כבר בארץ, אמרת? אני נולדתי ב-52 בארץ, כן. הגיעו לארץ, אז שמו אותם במעברה, לאן הפנו אותם? כן, בהתחלה ביחיני, מעבר יחיני, ומשם פינו אותם לצריפים, שדיברנו על צריפים עכשיו, במושב הזה היו כולם יוצאי איראן, או שהיו עדות שונות? לא, לא, היו עדות שונות, אבל הקבוצה של יוצאי איראן, היו איזה 50 משפחות, שאיחדו אותם ביחד, עד היום רואים את המגדל, את הבריכת מים על הגבעה, אבא שלי אומר, זה המקום שהורידו אותנו משאיות, ואיך אומרים, השאירו אותנו שם, ואמרו, מפה והלאה יבוא לטפל בכם. והמדריך שהגיע משדה יעקב, אתה יודע מי זה? שמרתי. אני זוכר שקראו לו יצחק. איך? יצחק, איציק, קראו לו יצחק, לא זוכר את השם משפחה, אבל... נשמע איזה קשר איתו? כן, אבל הוא היה, אני חושב שהוא היה מעל 15-20 שנה במושב, היה לו בית, אחד הבתים במושב, הוא היה גר שם לבד, בסופי שבוע הוא נוסע הביתה, והוא היה, אני זוכר שאבא שלי היה ממש חבר טוב שלו, שעל כל דבר קטן היה בא, הוא אומר, תעשה ככה, ואבא שלי היה תלמיד טוב, וברבות השנים גם תמיד שאר המושבניקים כינו איך מיכאל מצליח, איך הוא יכול להוציא כך וכך טונות בוטנים או תפוחי אדמה או מהכרם, איך פתאום הכרם שלו מניבה כל כך הרבה, כי העזרה שלו ודוד שלי שגמר בדיוק ללמוד במקווה ישראל והפך להיות גם מדריך חקלאי, מדריך כרמים, הוא מאוד מאוד עזר, מאוד כיוון אותו, איך לעשות, מה לעשות, מתי לגזום, מתי להשקות. והייתה לנו כרם ממש יפה, ויש פה גם בחצר שלי 2 גפנים שהדוד הזה הביא לי ליום הולדת 50, זה מעל 20 שנה, וכל פעם שאני מצלם את האשכולות ושולח לו, לצערי הוא נפטר לפני שבועיים, היה מתלהב, וואו, איזה יופי, כל הכבוד, איך אתה מטפל בגפן. אז זיכרון גם מהתקופה של הילדות. עכשיו, באיזה גיל אתה התחלת לעבוד במשק? אנחנו, בוא נגיד מגיל 0. בתור ילדים, היינו חוזרים מבית הספר, מורידים את הבגדים, לובשים בגדי עבודה, אוכלים איזה משהו קליל בבית, כי את הארוחה החמה היינו אוכלים תמיד בערב בבית, היינו אוכלים משהו קל, ויוצאים, אם זה עם הכבשים, אם זה לטפל בלולים, להאכיל, לאסוף ביצים, או בשדה. בשדה הייתה לנו סוסה ועגלה שהייתה משותפת ל3 משפחות, שאבא שלי ו2 דודים, אז אני הייתי אחראי על הקטע של
לטפל בסוסה, וגם לקשור אותה לעגלה ולצאת איתה לשטח ולחזור. ובתקופה הזאת עזרנו המון בבית, גם אני, גם האחיות. הייתה תקופה שהיה סלק סוכר. סלק סוכר היה מתחיל לצמוח, ואז ציפורים היו אוכלות אותו, והיינו רצים בתוך השדה עם פחיות ודופקים לגרש את הזרזירים ואת הזה. ובאיזו תקופה מסוימת גם היינו צריכים לדלל. היינו יושבים שורות על הברכיים, הילדים, ומדללים, שלא יהיו יותר מדי שתילים צפופים, כדי שהסלק יוכל להתפתח. היו תקופות שהיה לנו כותנה שעבדנו קשה בכותנה, עם שקים על הגב, היינו הולכים וכותפים, לא היו כתפות, היינו כותפים ביד וזורקים לתוך הסל. בצל, לאסוף בצל, היה עובר הטרקטור עם הכף, מוציא, ואנחנו עם ארגזים מוציאים את הבצל, ממלאים ארגזים. בתקופה של הבציר, היינו קמים ב4 בבוקר עם הסוס והעגלה, הכרם היה בערך 5 קילומטר מהמושב. 4 בבוקר יוצאים לכרם, בוצרים, ממלאים ארגזים, אני אחראי על העגלה, עובר בין השורות, מעמיס את הארגזים, לוקח לבית ההריסה, חוזר, עוד פעם. עכשיו, כמה ילדים הייתם אנחנו, בני כמה או כמה ילדים? כמה, אנחנו היינו 9 אחים. 9 אחים שהגדולה בעצם עלתה כשהייתה בת שנה, ואחר כך כמעט כל שנה, שנה וחצי, נולד ילד. האח הקטן נולד אחרי שלאחותי כבר הייתה בת. זה אומר שהאחיינית יותר גדולה מהדוד. אז כשאמא שלי ואחותי היו בהיריון ביחד. עכשיו יש לי שאלה קצת רגישה, גם איך תשיב עליה. יש כל מיני דעות, נגיד ככה, לגבי יחסים מצד המדריכים של התנשאות כלפי העולים החדשים, שלא יכירו את התרבות ולא זה, וזה יצר הרבה רגשי תסכול ומתח בין הזה. אצלכם זה היה גם? לא, ממש לא. אני חושב שזה גם בגלל הרצון של המושבניקים ללמוד ולעשות הכל כמו שצריך, וגם האישיות שהייתה, יצחק הזה, איציק, אני לא זוכר את השם משפחה, אני יודע שהוא היה משדה יעקב. הוא היה בן אדם כזה טוב וכזה רגוע ושלב, ואף פעם הוא לא כפה או כעס על מישהו, תמיד זה היה ברוח טובה, תמיד הוא אפילו היה עובר בין השורות ואומר, הנה, פה הבעיה, פה עשית ככה, פה אם זה עגבניות בהדליה, פה לא קשרת נכון, בגלל זה לא הניב, או עם התפוחי אדמה. תפוחי אדמה, יכול להיות שלא השקעת מספיק, יכול להיות שלא הוצאת אותם בזמן, בגלל זה הם התחילו, יש תקופה כזאת שתפוח אדמה מתחיל להיות ירוק או להכחיל, והוא גם לא בריא ומסוכן. אז ממש הוא הנחה את כל התושבים. אני זוכר במיוחד שאבא שלי מאוד מאוד העריך את הידע שהיה לו, והוא בעצם גם למד ממנו הרבה. עכשיו, מה שם המושב? אתה בטח מה זה השרשרת? כן, אז השרשרת הזה, אחר כך התברר למה זה נקרא שרשרת. היה השר משה שרת, אז הוא היה שר השיכון, והוא החליט שאת העולים החדשים שולח אותם ליישובים האלה. אז היה אזור שקראו לו שובלים. שובלים, אחר כך הפכו גם את השמות, היה שובל 1 עד שובל 11, זה באזור בין בית קמה לנתיבות, והמושבים שלנו שקראו להם שרשרת א', שרשרת זה, אחר כך בשלב מסוים שרשרת נשארה שרשרת, המושב שלנו הפך להיות שיבולים, כן, שרשרת ג' הפכה להיות מלילות, ושרשרת ד' הפכה להיות גבעולים, והמרכז נקרא מעגלים. אז בעצם זה שיבולים, גבעולים ומלילות, זה בעצם, זה כל מה שקשור בחיטה וזה, והמעגלים זה היה האזור המרכז
הוא היה מוקף בבתים של מורים, של עובדי ציבור, ובאמצע היה בית הספר. אז משם, אחרי בית ספר יסודי, עברתי לישיבה, ואז התגייסתי בנובמבר 70, הייתי הצנחן הראשון במושב. מה דחף אותך לצנחנים? מאוד רציתי, והיה לי חלום שלי היה, באחד החלומות, שאני מגיע לחתונה של אחותי, כשאני על ג'יפ סיור פתוח עם מדי צנחן וכובע, וכולם קבלים אותי, ורצה אלוהים שבאמת לחתונה הזאת הגעתי עם מדים, אבל מסיני, אחרי שהייתי במילואים בסיני ולא נתנו לנו לצאת, באיזשהו שלב הצלחתי לתפוס טרמפ עם מסוק מאחד המוצבים, והגעתי לחתונה כשאני עוד עם המדים, אז כאילו החלום התגשם. אז הקטע של הצנחנים מאוד מאוד משך אותי, אז הייתי הצנחן הראשון, הסתובבתי עם הקומטה, פעם לא היו שמים קומטה על הכותבת, אלא הראש, קומטה אדומה, נעליים אדומות, ואחרי כל צניחה עוד עם כנפיים, זה היה גאווה גם בבית וגם במושב. ואחרי הטירונות היינו בסנור, עברנו את כל התקופה, עשינו הרבה פעמים קווים, להחזיק כמה שתעסוקה מבצעית בתעלה, או ברצועת עזה, ואפילו ברמת הגולן. אחרי שסיימנו את קורס מ"כים, הייתי מיועד ללכת להדרכה בתור ממקף, לא כל כך רציתי, אמרתי, אני אחרי 14 חודשים לעשות כל המסלול הזה עוד פעם, לא בא לי. ואז שלחו אותי להיות רס"פ, בגלל כל הידע הטכני שלי והקמת אוהלים וזה, מאוד העריכו את זה כשהייתי בפלוגה, שלחו אותי להיות רס"פ בפלוגה מסייעת בגדוד, ובאיזשהו שלב היינו באימון במעלה אדומים, המג"ד ניגש אליי, הוא אומר, צריכים אותך בפלוגה ג', אין להם מספיק מפקדי כיתות, אתה חייב לעבור. אז אמרתי, אני לא רוצה, לא, אין ברירה, אתה חייב. ואז באתי לפלוגה של נובמבר 71, הם היו בקורס צניחה בתל נוף, הצטרפתי אליהם בתור ממקף, עברתי איתם את כל התקופה של הקורס צניחה, קווים, תעסוקה, עזה, כל מיני פעילות מבצעיות שעשינו מעבר לירדן, וכל מיני דברים שעדיין לא מדברים עליהם. ואחרי קורס מ"כים, זו הייתה תקופה שההורים שלי... מ"פ שם... מורגנשטיין. המ"פ שלי היה עופר, לא זוכר את השם משפחה, קיבוצניק מאפיקים, ואחר כך היה שמוליק מורגנשטיין בתור מ"פ כשהייתי ממקף, אחר כך הייתי גם סמל מחלקה, וזו תקופה שההורים שלי עזבו את המושב ועברו דירה לבני ברק, וביקשתי חופשה לעזור להם במעבר, ואחרי איזה שבועיים שהייתי בחופש, כשאמרתי אני אחזור לפלוגה, אז אמרו כבר לא צריך, אז עברתי לחטיבה, חטיבה 35, ושלחו אותי לקצח"ר בתור סמל מבצעים. כל התקופה הזאת אתה עוד הולך עם כיפה, שומר על... כן, כן, עם כיפה, שמרתי על זה, באיזשהו שלב הרגשתי שהכיפה קצת מפריעה לי, כי במיוחד כשאתה חייל, אתה צריך לקום מוקדם בבוקר, לפני כולם להתפלל, ואחרי זה, אחרי צהריים ובערב, ולאט לאט, אבל כשהייתי מגיע הביתה, תמיד הייתי שם את הכיפה על הראש. לא היו אז הרבה דתיים בצנחנים. לא, לא היו הרבה, היינו איזה 5-6 כל הפלוגה. ואז התקופה הזאת של, היו המון פעילויות, המון מבצעים, שבתור סמל מבצעים בקצח"ר מאוד נחשפנו אליהם, כל מיני תכנונים, מפות ותיאומים עם כל מיני יחידות, אז היינו נוסעים גם הרבה לפיקוד צפון, פיקוד דרום, פיקוד מרכז, לתאם כל מיני שטחי אש, לאימונים, לכל מיני תרגילים. ואז הגיע יום שישי, אני כבר מתקרב ליום כיפור, יום שישי, ערב כיפור, הייתי אמור לצאת לחופשת שחרור,
נפרדתי כבר מכולם, אין לי ציוד, אין לי נשק, אני רק עם המדים, בא להגיד שלום, 12 בצהריים, ואני כל פעם נזכר בזה, איך אני בתור חייל, בערב כיפור, ביום שישי, 12 בצהריים, ידעתי שתהיה מלחמה, אמרו לי שהולכת להיות מלחמה, ואחרי 24 שעות שקרה מה שקרה. ולפעמים אני אומר לעצמי, איך זה קרה ולמה זה קרה. זה היה בקצחר. כן, בקצחר, ברמלה. אמרו, לא יוצאים, אין יציאות, הולכת להיות מלחמה. חשבתי שצוחקים, כי תמיד לפני יציאה, כשהיינו בתור חיילים, לפני יציאה, יש כוננות, לא יוצאים. ואז לא יוצאים ב-12, אז ב-2 הם אומרים, אוקיי, בוטלה הכוננות, יוצאים הביתה. ואז לקראת ערב כיפור, ארזנו כמה דברים, ונסענו לקריה בתל אביב, לבור. היינו שם כל הלילה, ולמחרת יום כיפור שהתחילה המלחמה, וישבנו בבור, ואת כל ההתנהלות של המלחמה, ביומיים 3 הראשונים, היינו בבור, במטכ"ל. אני זוכר דברים שעדיף לא לספר ולא לדבר עליהם. למה? היום הכל... לא, כל מיני פעילויות, כל מיני מבצעים שנעשו תוך כדי המלחמה, שעשה כאב ראש למצרים למשל. כל מיני פשיטות עם מסוקים וזה של חבר'ה של הצנחנים שעשו מעבר לקווי האויב, מה שנקרא, שעשו כאב ראש גדול למצרים, ובאחד מהם אפילו, אני בתור סמל מבצעים, ישבתי לשולחן עם יומן ואוזניות, וכל דיווח שהיה, הייתנו בהזנה על כל מיני רשתות, כל דיווח שהיה, רשמנו, שעה, זה דיווח ככה, זה דיווח ככה, שעה זאת ככה, ומעניין איפה היומנים האלה היום. ואחרי כמה ימים יצאנו משם, אני נסעתי עם הקצינה גם לפיקוד צפון, נכנסנו קטע מסוים לרמת הגולן וחזרנו חזרה, כנראה שהייתה מגמה לעלות צפונה, ואז אמרו שלא עולים צפונה, שאנחנו יורדים לתעלה. אז כל מפקדת קצחר, זה בעצם כמו מפקדת אוגדה, ירדנו לכיוון התעלה, ראינו את כל הזוועות שהיו בדרך, כל הטנקים השרופים, כל הסוללות תותחים. עברנו את הצד השני לתעלה לאזור ג'בל ג'נפה, וג'בל ג'נפה זה ישב ממש מעל העיר סואץ, ושלט בעצם על העיר סואץ. באחד הפעמים נכנסתי עם 2 ג'יפים עם הקצחר לעיר סואץ, וראינו גם את הנגמשים, את הטנקים שלנו שנכנסו שם למערבים ונפגעו. היינו שם, אני חושב, איזה 1.5 חודש, ואז התחילו השיחות עם המצרים בקילומטר 101. בעצם אנחנו כמפקדת קצחר ניהלנו את כל האופרציה מסביב. יש לי אפילו לחיצת יד עם הגנרל גמאסי, רק הייתה לי מצלמה שלקחתי מחברה, מצלמת פילים, שנגמרו להפילים. אז זה לא מתועד, אבל דברים אחרים שהיו בסביבה, כולל מוצבים, טילים, רקטות וכל מיני דברים שכל פעם, כל טיל שמצאנו, עמדנו והצטלמנו לידו. זה עוד אני שומר את התמונות האלה. ובאיזשהו שלב אמרנו שאנחנו רוצים להשתחרר, אנחנו כבר מעל 0.5 שנה בהארכת שירות, וכשחזרנו כבר לרמלה, אז ביקשתי להשתחרר, אז הקצינת קישור אמרה, אין עוד אישור. אמרתי, אוקיי, אין אישור, אני אלך הביתה, מגיע לי חופשת שחרור, מגיע לי חודש, אני אלך הביתה, ברגע שיהיה אישור, אחרי 2 שבועות שלחה לי הודעה, יש אישור. אז העריכו לי, כלומר, אני עשיתי 3.5 שנים סדיר, השתחררתי באפריל 74, ותוך פחות מחודש כבר התחלתי לעבוד. התחלתי לעבוד באגד,
רגע, לפני גדעון, מפקדת הקצחר, שאתה היית איתה בסיני וזה, היו לקוחות או שהיא שימשה בתור איזה מפקדה? הייתה לנו פלוגת גדוד נ"ט או פלוגת נ"ט, והיה גם גדוד סיור, והיו מצורפים, למשל, אני זוכר שהייתה פלוגת מרגמות 160 מילימטר, שהיו אז זה היה על זחלמים, והם היו צמודים אלינו כל הזמן, וכל המפקדה עצמה, אם זה מודיעין, אם זה כל הלוגיסטיקה של... זה שימש כמפקדת חטיבה או משהו כזה? לא, זה מפקדת אוגדה. אוגדה שבעצם כשהגענו לשם כבר קיבלנו ת"פ גם את החטיבת הצנחנים, נדמה לי, שהייתה שם, וכל מיני גדודים מי היה קצחר אז? מנו שקד, עמנואל שקד, כן. זה ככה נגמר יום כיפור, ואז אחרי מלחמת יום כיפור, בעצם בתור מילואים הקמנו את חטיבת צנחנים הדרומית, שקראו לה פעם 525, ששינו ל-646. חטיבת מילואים, ושם במילואים הראשונים הייתי במבצעים של החטיבה, ואז אמרו, הקימו גדוד חדש מהפליטים האחרונים שהשתחררו, והקימו גדוד חדש בחטיבה, וחסר להם סגל. אז הגעתי לשם בתור סמל מחלקה, נשארתי שם כמה שנים טובות בתור סמל מחלקה, ואחר כך עברתי למפקדת הגדוד בתור רס"ב, עוזר רס"ר, ובאיזשהו שלב חזרתי לאחת הפלוגות גם בתור רס"ב, פלוגה ב' שהיינו יחד במלחמת לבנון, מלחמת לבנון הראשונה, ושם נהרגו לנו ביום הראשון בקרב מול קומנדו סורי, נהרג המ"פ וסמל מחלקה ונפצעו 4. עלינו על מוצב של 100 אנשי קומנדו סורים מחופרים במנסוריה, וכל מה שביקשנו, סיוע אווירי ושריון, היה לנו גדוד שריון שחטפו טילים ופחדו להוציא את האף החוצה, ואז הפלוגה שלי בעצם עשתה איגוף בכדי לעלות על המוצב הזה, המ"פ נהרג וסמל המחלקה נהרגו, ועוד 2 חבר'ה. למחרת כבר כבשו, כאילו הצלחנו לכבוש את הגבעה הזאת, על ידי ירי מסיבי של מחלקת מרגמות של הגדוד, שירו בלי הבחנה מעל 500 פגזים על המוצב, כולל זרחן, מה שהיום אסור לדבר על זה, וכשעלינו על המוצב ראינו איזה הרס ואיזה נזק עשה, ואיך אומרים, תמיד מזכירים את המרגמות, איזה עבודה טובה הם עשו שם. ואז נכנסנו שם לחניון יום, אני הייתי עם הדרגים של הגדוד מאחורה, נכנסנו, כל החיילים, הנגמשים היו בתוך מחפורות, הגענו להביא להם אספקה וחבילות מהבית, אחרי איזה 2 שהיינו, כולל סולר, מים ודלק, ואז יצאנו, ותוך כדי היציאה אחורה, קיבלנו הודעה בקשר שיש נפגעים בפלוגה, נפלה קטיושה על נגמש, שהחבר'ה בנגמש, זה היה אני חושב 3 אחרי צהריים, ישבו על הכבש לקבל תדריך מה הולך להיות בלילה. כי היינו אמורים עוד להמשיך עד כביש ביירות דמשק, ואז כנראה התחיל טיווח של המחבלים, ונפל פגז, נהרגו 11 חבר'ה, ביניהם מ"מ של הדרגון, המ"מ נ"ט שהיה לנו, וסמלי מחלקה וחיילים, חיילים
חיילים טובים, 11 הרוגים. כשאני הגעתי כבר למפקד הגדוד, התחילו לפנות אותם, את החבר'ה הפצועים, טיפלנו בהם, עמד מסוק וחיכה לפינוי, טיפלנו בהם, זיהינו את ההרוגים, אני והמ"פ הקודם, ברגע שהמ"פ נהרג יום לפני, המ"פ הקודם שהיה לנו, בא מילא את מקומו, ואז זיהינו את מי שהיה צריך לזהות, וזה טראומה שהיום כשאני חושב על זה, אז לא טיפלו בזה, אז לא, אף אחד לא בא אמר מה עברת. ואשתי, אני זוכר שכל פעם היא אומרת לי, לך לטיפול, לך לטיפול. אני אומר, על מה? לא צריך, לא. כי יכול להיות שהיא הייתה מרגישה, היא הרגישה אולי בהתנהגות, בזה שאני לא רגוע בלילה, שאני לא ישן טוב. התמונות והמראות חוזרות לי. אחרי כמה שנים שעוד עשינו מילואים גם בלבנון, גם ברמת הגולן, הגיע הזמן להשתחרר מהמילואים, ובאתי לטקס שחרור, ואז המח"ט אומר לקצינת קישור, מה הוא עושה פה? היא אומרת, הוא משתחרר. אין, הוא לא משתחרר, אנחנו עוד צריכים אותו. אז היא אמרת לי, טוב, אתה לא משתחרר. אמרתי לה, לא, אני כבר 48. אז אמרתי לה, יודעת מה, בואי נעשה הסכם. תשלחי, כל פעם שיש מילואים, תשלחי לי צו, אני אקבע איתך מתי אני בא ומתי אני הולך. אמרתי לי, אין בעיה. ואז בגלל שהייתי רס"פ הרבה שנים, הייתי בא בימים הראשונים לחלוץ, עוזר בהקמה, עוזר בהתארגנות, נוסע, חוזר לשבוע האחרון לקיפול. והייתה תקופה, אני גם נהג משאית, נהג אוטובוס, הייתה תקופה, היו חסרים בבט"ש, היו חסרים נהגי בט"שיות. והתנדבתי, אני ועוד אחד, לנהוג בט"שיות במוצבים, לעשות את הסיורים על הגדר. והייתה תקופה שהייתי בא, מחליף מישהו, סטודנט, שהוא רצה ללמוד באמצע השבוע, ובסופי שבוע היה בא ומחליף אותי. ככה הבנו תקופה מאוד יפה במילואים, וזה לקח עוד שנתיים, בגיל 50 השתחררתי סופית מהמילואים, ואז התחלתי לחשוב מה אני עושה, כי עבדתי באגד, עשיתי כל מיני תפקידים באגד, ואז זה גם משך אותי כל הקטע של שטח. בגלל שאני איש רגלים, חיפשתי מה עושים, הלכתי, עשיתי 2 קורסים בווינגייט למדריכי נהיגת שטח, קניתי ג'יפ והתחלתי לטייל בשטח, להדריך טיולים, להדריך נהיגה בשטח, ועד היציאה לפנסיה, אני מאוד אוהב את השטח, יצאתי לפנסיה והתחלתי לעבוד בחברה שמתעסקת בהדרכות של נהיגה מתקדמת, נהיגה מבצעית, נהיגת שטח, ועד היום כבר 10 שנים אני בחברה הזאת, עובד מדי פעם, לא כל יום, אבל יום כן יום לא, לפעמים יומיים, לפעמים 3, נהנה, ואני אומר, כל עוד אני נהנה מהעבודה, ואני נהנה להעביר מהידע שלי ומהניסיון שלי, ומישהו אחר יכול ללמוד מזה, אז אני עושה את זה. כשאני אפסיק ליהנות, יש לי דברים אחרים. התנדבתי 35 שנים במשטרה, משטרת התנועה. באיזשהו שלב גם זה עבר, ואז עשיתי קורס נאמני חיים של מד"א, והיום אני גם מתנדב בידידים. מהידע שלי בחילוצים, כי יש לי רישיון גרירה וחילוץ, אז אני מדריך חילוצים גם. אז ידע שלי חילוצים, אז אני גם אוהב לחלץ ולעזור ולהחליף פנצ'רים ולהניע רכבים, או מישהו ששקע או נתקע. אז זה נותן לי גם קצת, אני בעיקרון גם תחביב של חובב רדיו, אני מעל 25 שנה חובב רדיו, כן. יש לי תחנה בבית, יש לי תחנה באוטו, נוסע, יכול לדבר עם כל העולם, וזה מאוד מושך אותי ומעניין אותי. זה נותן לי גם כזה כיף להכיר אנשים אחרים, אפילו לנסוע לחו"ל ולפגוש אנשים שפעמים דיברתי איתם, זה מאוד מעניין. אני רוכב אופניים, אופני שטח, אוהב את הקטע של רכיבת שטח.
ומהתקופה של הקורונה שדרגתי גם, בגלל שאסור היה לצאת מהבית, אבל עם אופניים היה מותר. אז התחלתי לצאת עם מכשיר קשר נייד, ואז הייתי מדבר עם החבר'ה בארץ. ואז אמרתי, רגע, אם אפשר ככה, בוא נעשה את זה קצת יותר, גם לדבר עם חול. ואז הרכבתי על הזרוע של הכידון, הרכבתי זרוע עם בסיס לאנטנה, ואז הייתי יוצא רוכב לאיזה גבעה, פורס את האנטנה, מדבר עם העולם. זה נקרא בייסקל מובייל, כאילו על אופניים נייד. וכל מיני פעילויות אחרות, יש לי מדף מלא גביעים מכל מיני תחרויות, יש לנו תחרויות של חובבי רדיו עולמיות, שהמטרה היא לדבר עם מה שיותר תחנות ב-24 שעות, אז יש לי גביעים גם זה, יש לנו תחרויות של סוכות, תחרות סוכות, תחרות יום העצמאות, גם לתפוס נקודה, איזה גבעה, ולשדר ממנה ולתפוס מה שיותר תחנות. זהו, אני אוהב לטייל, הייתי מעל 30 מדינות כבר בעולם, ובדרך כלל אני לוקח איתי גם את המכשיר, כך שאני יכול גם מהאוטו וגם מהמלון לדבר עם מי שאני רוצה, גם להתארח אצל חובבים אחרים בעולם, שיצרתי איתם קשר ואנחנו שומרים על קשר. בעיקרון, זהו, יש לי 3 בנים, 8 נכדים, ויש לנו קבוצה שנקראת טיול סבא וקבוצה שנקראת קייטנת סבא, אז תמיד בחופשים... כל הילדים בארץ, כל הבנים כן, בארץ? כן, 3 בנים, 3 בארץ, כל אחד בעיסוקים שלו, והנכדים אוהבים לטייל עם סבא, אז תמיד שיש חופש, אז מתי קייטנת סבא, לאן עושים, מה עושים, הרבה טיולים, הרבה טבע, הם אוהבים לטייל איתי עם הג'יפ, גם הרבה ג'ימבורי וכל מיני מקפצות למיניהם, וגם אוכל. הם אוהבים שאני מזמין אותם לארוחת צהריים, תמיד באיזה מסעדה, ואחד הפעמים הם עמדו מאחוריי כשקיבלתי את החשבון, ואז אני מסתכל, אני אומר, אז אני שומע אותם מתלחשים, אני אומר, מה קרה? לא, סתם הסתכלנו. אני אומר, אתם נכדים יקרים, אז אתם נכדים יקרים לי. אז הנכד אומר, תרתי משמע, יקרים לי בחשבון ויקרים לי. אז זה כיף לשמוע את זה, ואחרי יום טיול כזה, שנכדה באה מחבקת, סבא, כמה אני אוהבת אותך, זה עושה כיף, זה עושה ממש, כן. תגיד רגע, עכשיו נחזור קצת אחורה, אתה השתחררת מהצבא, אמרת, התחלת לעבוד ישר באגד. כן. בתור חבר הלכת? לא, לא, מה שקרה, בגלל שרציתי ללמוד, והשתחררתי באפריל, וזה כאילו תקופה כזאת של ביניים, והחברה שהייתה לי אז, שאחר כך הייתה אשתי 22 שנה, אבא שלה היה חבר אגד. אז הוא שואל אותי, מה אתה הולך לעשות? אמרתי, אני עוד לא יודע. הוא אומר, אז בוא, תעבוד באגד. אז עכשיו, באגד בזמנו דרשו, בכדי להוציא רישיון על אוטובוס, לפחות 1.5 שנה רישיון על משאית. כי זה לא כמו היום, מי שיש לו רישיון פרייבט יכול לנהוג אוטובוס, כמו עושה קור. היה צריך 1.5 שנה ולא היה רק שנה. אז מה עושים? התחלתי לעבוד במחלקת חבילות, הייתה פעם מחלקת חבילות באגד, שבעצם זה אוטובוס ישן, שהוציאו את הכיסאות, סגרו אותו בצדדים, ועשו ממנו כמו משאית. עכשיו, מהבחינה הזאת, זה היה של אגד, ולי היה כבר רישיון שאני יכול לנהוג, וכמעט 10 חודשים עבדתי במחלקת חבילות, ותוך כדי התקופה הזאת, עשיתי את הקורס נהג רכב ציבורי, שזה קורס של כמעט 0.5 שנה, עיוני ומעשי, וכשהוצאתי רישיון לאוטובוס, אז כבר לא היה צורך שאני אמשיך שם. ואז נכנסתי חבר אגד, בזכות אבא של אשתי, נכנסתי חבר, ומאז כבר היסטוריה, 41 שנים. ואז אחרי 41 שנים יצאתי לפנסיה. גם באגד, אבל היו תקופות... איפה הכרת את אשתך? הכרתי, היינו בסוף שבוע, אחרי אימון קיץ ברמת הגולן, בגדוד. עשו לנו סוף שבוע בחוף גנוסר. היה בין חוף כרי דשא לגנוסר, היה חוף שסגרו אותו
לסוף שבוע לגדוד. זה היה עם שחייה, בבידור, במוזיקה, והיא הייתה עם ההורים שלה, וחברה עם ההורים, בקמפינג ליד, והם באו, היה שם קיוסק, הם באו לקיוסק לקנות סיגריות, נערות בנות 17 שמעשנות. ואז ראינו אותם, אני וחבר ראינו אותם, והתחלנו איתם, וככה התחילה ההיכרות. הוא החבר עם החברה של זה, וככה נוצר הקשר. ואחרי שיום כיפור, אחרי שהשתחררתי, ביולי התחתנו, שנה אחרי זה נולד הבן הראשון. כן. ולקראת סיום, השאלה שכאילו תמיד אנחנו שואלים לגבי איך המלחמה השפיעה עליך, במה שינתה את דעותיך, כל זה אני אומר אחרי מלחמת יום כיפור. בינתיים יש לנו כבר יום כיפור חדש בשמחת תורה, שאתה יכול להשוות בין שני האירועים. אז כמו שאמרתי בתחילת הזה, שאני כחייל ביום שישי בערב כיפור, כיפור היה בשבת, יום שישי ב-12, אמרו לי הולך להיות מלחמה, כלומר שמישהו כן ידע, זו לא הייתה הפתעה מוחלטת כמו שהיה עכשיו בשביעי, וכשהגיע 7 באוקטובר, אני בעצם אמרתי, וואי, הרי כבר היינו שם, כבר עברנו את זה, איך זה יכול להיות, איך זה יכול להיות שחזרנו לאותו דבר בדיוק, לאותו דבר כביכול הפתעה. היו סימנים מקדימים גם במלחמת יום כיפור, היו סימנים מקדימים, במיוחד שהייתה תזוזה של כוחות בתעלה, ליד התעלה, ואנשים התריעו, אבל זה לא הגיע הלאה, זה לא המשיך. אותו דבר גם פה. תצפיתניות התריעו, אנשי מודיעין שהתריעו, ומישהו באיזשהו שלב עצר את זה. למה? לא יודע. ומה שקרה זה בעצם, כאילו אתה מאבד עוד פעם אימון. כל מה שקרה ב-73 זה חוזר על עצמו ואתה אומר, לא למדנו שום דבר, לא למדנו לקח, איפה היינו? איפה היינו ב-50 שנה האלה? אז עכשיו, כל ערב כיפור שאני מקבל את העיתון ואני רואה את הכתבות, כל ערב כיפור יש כתבות על מלחמת יום כיפור, ואני אומר לעצמי, לא חבל, המסכנים האלה, מוצבים, חיילים, שנשארו כביכול, למרות שהייתה הוראה, ברגע שמתחיל משהו לפנות אותם לקו השני, קו כן, היה הרי מוצבים, ולמה לא עשו את זה? למה? הרי ידעו שהולך להיות, השאירו אותם, צריך להגיד, בשר תותחים. ולשמוע את הצעקות בקשר. תבואו, תצילו אותם, כן, הסיוע בדרך. אתה מכיר את המושג הסיוע בדרך? כן. אז זה חזר על עצמו הרבה פעמים, כשאתה שומע את המוצבים צועקים. ולשמוע את זה באוזניות, בקשר, ולכתוב כל מילה וכל זה, זה אמר, ההוא אמר, זה קורה, ההוא קורה, לחשוב על זה, שזה קרה אותו דבר בדיוק. הקיבוצים צעקו, ומי ענה להם? כתבי טלוויזיה. כלומר, איפה היה הצבא? איפה היה המשטרה? איפה היה חיל האוויר? לפעמים אני אומר, איפה? זה לא יכול להיות שאחד פישל, שניים פישלו. כל המערכת הזאת, משהו לא עבד שם. משהו לא עבד, ולצערי לא למדנו כנראה. את הלקח מיום כיפור. אתה באופן אישי, הדעות שלך, בעקבות המלחמה האחרונה, הדעות שלך הפוליטיות השתנו? לא השתנו, כי גם קודם לא הייתי בעד הממשלה הזאת, בכל מה שקרה, ואני גם לאבא, זה לא הצד שאני אבחר. לפעמים אני אומר, היינו צריכים, כמו שעושים עכשיו, להרוס הכל, לבנות הכל מחדש. ממש ככה. הילדים שלך הם באותן דעות שלך, או שיש להם דעות אחרות? לא, אני חושב שהם באותן דעות שלי. כן. לפעמים אנחנו מדברים על זה. יש משפחות שיש ויכוחים.
זה ביבי, זה מופע, זה לא מופע, זה ברן, אצלנו אין, יש לנו דעה, אני חושב ששלושתם בדעה שלי, גם הקלות, שחייב לבוא שינוי, כי מה שקורה היום זה... מה בכלל איך אתה צופה את עתיד המדינה? נגיד, תנסה להיות נביא רגע. מה להיות? להיות נביא, ככה. נביא? לאן המדינה הזאת הולכת? אני חושב שאנחנו עם שקם, הרי אומרים, קם מהשואה, עברנו את מלחמת העצמאות, עברנו את ששת הימים, עברנו את יום כיפור, עברנו גם את זה, וזה עם שיכול, סליחה, יכול לקום ולעמוד זקוף ולהמשיך הלאה. כי אם אנחנו ניכנס, כמו שאומרים, למראה שחורה, זה לא יעזור. צריך לעורר את האנשים ולהגיד, חבר'ה, היה אירוע, עברנו אותו, בואו נמשיך הלאה. בואו, למען הנכדים שלי והדורות הבאים, בואו נשקם את המדינה הזאת, שיהיה, פעם הרי אמרו, זה גן עדן עלי אדמות. אז בואו נביא את זה שזה יהיה גן עדן. טוב, באווירה אופטימית זאת, נסכם את הרעיון. תודה רבה לך, אלי. בתקווה שיהיה יותר טוב.